הנושא הבא שלנו הוא נושא הגיור. והאמת היא שכשמדברים על גיור בשנים האחרונות זה לא רק על גיור ועל מערך הגיור במדינת ישראל, אלא גם על חוק השבות ועצם העובדה שאנחנו נמצאים במדינה יהודית ודמוקרטית. קאפח, דיברנו, או יותר נכון הפוליטיקאים דיברו ערב הקמת הממשלה על הסיפור הזה של חוק השבות. בסוף השאלה היא, אם אתה רוצה שתהיה כאן מדינה יהודית, כן? וגם אם אתה פורץ את הגדר עכשיו, אתה אומר, כולם מדובר בכמה אלפים בודדים. אתה נותן פה איזשהו פתח למשהו שיקרה פה בעוד כמה שנים, או שאתה אומר, אנחנו נהיה מדינה כמו כל המדינות. אז אני לא אומר את זה, אני רוצה שנהיה מדינה יהודית, ולכן יש את uh, uh, חוק השבות, וחוק השבות, צריך לומר, הוא חוק שעושה, אני לא רוצה להגיד גזעני, אבל הוא עושה הבחנה. נותן פריבילגיה ליהודים, לבין כאלה שאינם יהודים, ואני חושב שגם השמאל וגם הימין, זה קונצנזוס באמת מקיר לקיר בעניין הזה. ואז נשאלת השאלה מי הוא... לא כזה בטוח, כן? לא, אז אתה שמאל קיצוני וזה, אבל תשמע, חוק השבות... מה זה שמאל קיצוני? אתה ראית גם את יאיר לפיד, ואנשים כמו, אתה יודע, אפילו בתוך הליכוד, יולי אדלשטיין. לא, הם לא מתנגדים לחוק השבות, הם מדברים על תיקון פה ושם, בעיקר בסעיף הנכד, שפה אתה כבר... אבל למה אתה נדרש לתיקון הזה? כי אם אתה נ שמכוח חוק השבות מגיעים לכאן אנשים... גויים לחלוטין. שהם גויים. אנשים לא יהודים, אז מה? אה? לא, אני אומר, קודם כל הרעיון של מי שיהודי יכול לא לקבל זכות, מוסכם על כולם, זה גם נחקק בממשלות שמאל עוד מקום המדינה. עכשיו השאלה איך אנחנו מגדירים יהודי. כרגע על פי החוק זה על פי ההלכה, ויש לנו, כתוב במפורש בתיקון לחוק השבות, שלא ממשלת ימין או חרדים עשתה אותו. יהודי זה מי שנולד על ידייה או שעבר גיור כהלכה. ויש גם את הסעיף של הנכד שהוכנס בעקבות כל העירים של פעם. אני מסכים שהסעיף הזה צריך לשנות אותו, מכיוון שהוא נוצל, ובצדק ישראל הפכה להיות כבר יעד אטרקטיבי, בטח לכאלה שברחו ממזרח אירופה ומקומות מהסוג הזה. העניין הזה הוא שוב חוזר לכל העניין של היהדות, לא יהדות. זה הוויכוח הגדול בסוף בין השמאל לימין, מדינה יהודית או מדינה פחות יהודית או לא יהודית בכלל, ומכאן נגזרות שאר המחלוקות בינינו. במובן האורתודוקסי, גם במובן ה... לא במובן הדתי, אלא גם במובן הלאומי, חשוב לו שיהודים יהיו פה יהודים כהלכה, כי אין לי הגדרה אחרת למי הוא יהודי אם לא על פי ההלכה. זאת אומרת, מה, מה זה יהודי? אחד שאומר שלוש פעמים ביום, אני יהודי? יש פה בעייתיות בעניין הזה, ואני מסכים איתך, זה יכול ליצור פתח. כבר היום יש את העניין הזה של מי שעבר גיורים, רפורמים וקונסרבטיבים בחו"ל, מוכר, זה עוד סיבה למה צריך לעשות רפורמה משפטית, כי זה לא עניין של בית המשפט, ול כן? שמגיעים ומדברים על כך שהגיור לא תמיד צריך להיות גיור במסגרת מערך הגיור הממשלתי או הרשמי של מדינת ישראל, אלא אפשר כל מיני בתי דיון גיורים פרטיים, כן? כאלה שמנסים ב למעשה לחקות את בתי הדין הפרטיים של הרב קרליץ בבני ברק, כן? הם קולות מתוך הציונות הדתית. אולי צריך פה מה שיקרה יותר אחריות, כפי שדיברנו מקודם, כי ברגע שאתה נותן את הפתח הזה, אז אתה כבר נותן כן. פתח אה, כמו שקרה עם הרפורמים והקונסרבטיבים שבג"ץ הכיר, הכיר בהם במובן אחד. כן, בסוף. יש ב, באמירה הזאת איזשהו אה, משהו שעלול להישמע כהשוואה בין הציונות הדתית ל, לרפורמים וזה, ומבחינתך... חלילה, חלילה וחס, חלילה. לא, וחס. אני, חלילה. אני אומר, אני, אני אומר כן. את זה כדי שאתה תבהיר שזה לא אותה סקאלה. לא, לא, לא זאת הכוונה, אבל, כן. אבל תראו, זה פתרון טוב. אין מה לעשות היום. הציבור הישראלי, במיוחד האנשים שצריכים גיור, Uh, זה לא פוליטיקלי קורקט לומר את זה, זה לא זה, אבל כשמתייצבים מול אדם חרדי זה אחרת, ונעמדים uh, מול אדם uh, ציוני דתי, בטח שכזה, יש היום את uh, התלוף שהיה בצבא, uh, יש הרבה מאוד דמויות, שאני ש... לא רוצה להגיד שהוא לא מאיר פנים והוא כן מאיר פנים, אבל זה, לא, זה בכלל לא עניין של הרבנים, זה עניין של uh, המתגייר מול מי הוא עומד. ולכן אני חושב על שזה פתאום. או של ההליך עצמו, שנדרש כן. על פי ההלכה. זה, זה... ברור. אני חושב שהרבני שהרב... הציונות הדתית אה, שמחזיקים על הכתפיים שלהם הרבה מאוד ידע, הרבה... הרבה מאוד אמונה וזה פתרון שהוא פתרון טוב איך אני יודע, אני לא מספיק בקיא בנושא אבל ראיתי בעיניים שלי גם הליך גיור אחד של חבר כנסת, של אשתו של חבר כנסת וגם המון גיורים בצבא ויש משהו כשמגיעים ב... בלב פתוח ונפש חפצה ועומדים מול דיינים ש... שלמשל שירת בצבא שזה נראה אחרת מכל הסיפורים. אנחנו תמיד מכירים בתקשורת את הסיפור על הדיין ששלח את האי לעוד שלושה חודשים כי לא ידע אה, פרטים מאוד מאוד קשוחים. אבל זה, זה לא באמת המציאות. זאת אומרת, המציאות בפועל היא אחרת לגמרי מהסיפורים האלה. ולכן אה, אני חושב שיש חשיבות ואפשרות לפתוח את זה לתלמידי חכמים. דרך אגב, גם היום ב, בדיינים של... זה, תמיד יש רב ציוני דתי. גם הדי... בבית הדיון, בבית הג... שעושים גיור ממלכתי, שעושים גיור כמו שצריך לעשות היום, יש שם על הרוב דיין אחד שהוא ציוני דתי, דיין אחד ספרדי ודיין אחד אשכנזי. זה בכל ההרכבים ש... שאני ראיתי בעיניים שלי, לכן אני חושב שזה פתרון טוב. הרב זכאים, יש, יש מקום למה שיהודה אומר, לפתוח את זה? כן, כזאת... גיור זה מושג הלכתי מובהר, כמו שאתה גם רמזת בבית צדק. אי אפשר לעשות uh, קפיצות uh, דרך ואי אפשר uh, לעשות uh, ויתורים מפה ומשם. כל מה שקשור, אני שוב חוזר על אותו משפט בפעם המיליון. מה שקשור לביורוקרטיה, אני האויב של המספר אחד, ואני חושב שצריך לגדע אותה מהשורש. עכשיו, המציאות כמו שיהודה עודה בסוף, בהחלט שיש הרבה דייני גיאור שהם דתיים לאומיים. הם נכנסו לשם בלפש חפצה. יודע לך. יודע מא... לך, והכל נפלא, אין בעיה לרבנות הראשית שיהיו בה, וזה חשוב שיש שם תמהיל של הכול. אני יכול לחלוק על יהודה... אני לא רואה שום קורלציה בין מי ששירת בצבא אה, לבין שלא, האם הוא יותר מסביר פנים לנו, ויותר אחי, נחמד. הרב, לנו זה נכון. לנו זה נכון, אה? אנחנו מבינים את ההבדל. אני, בכל הבתי הדין שאני הייתי, ראיתי שזה עניין תלוי אישיות. אבל האדם המתגייר, שכל הסרט... ממש רלוונטי לא... בשבילו, <laughs> עם זה שמולו על הצבא... מאוד, התהליך, התהליך, לא בהכרח האדם. מאוד. לא סתם את התהליך הוא עושים הרבה פעמים במשפחות ציוניות דתיות. האירוחים של השבתות וכל הדברים. אז אני, אז תרשה לי, אני עוד פעם אומר, איך אתה אמרת? יש חוסר הידיעה זה האויב מספר אחת. בסדר, אני לא חושב. יש הרבה מתגיירים שבאים לדוף קהל חרדים. אני לא קהל היעד, אף אחד פה לא קהל. אל מול המתגייר, למתגייר. זה, זה משפיע עליו, אין מה לעשות אם ירצה או לא. אז אני רוצה להסביר שגם רב חרדי שמגיע לרבנות ולגיור, בהחלט שזה לא רב חרדי, מי שמצטייר בעיני העמו, מישהו ממאה שערים. זה אנשים מסבירי פנים, אנשים נכבדים, אנשים שכל הזמן התחקו בציבור, ועובדה, רוב המתגיירים באים אכן לבתי הדין לגיור, גם בגלל שהם מבינים שזה הגיור היחיד המוכר למזלנו. ואני אומר, גם אם תרצה לפתוח את השורות, כדי לחסוך את הבעיה שעליה דיבר יאקי, צריך שזה יהיה, אבל שתהיה <אף> גם בית הדין של הרב קרליץ, היו צריכים את החתימה של הרב הראשי לישראל, ראש העדה הדתית, וכך צריך להיות. בהחלט הסברת פנים, אבל שתהיה קודם כל יהדות. כלומר, אנחנו חייבים שגיור יהיה גיור כמו שצריך, ואנחנו, אין לנו שום בעיה, אגב, עם גויים. אדם יכול להישאר גוי גמור, נכבד אותו. לא נמכור לו גיור שהוא לא גיור, כי אנחנו מרמים אותו פעמיים. טוב, חברים, הייתי רוצה לשאול אתכם uh, uh, לקראת סיום. Uh, אם אנחנו כבר uh, מדברים קפח. אתה לצורך העניין עוד שנה, חמש, עשר שנים, איפה אתה רואה אותנו, חרדים וחילונים במדינת ישראל? תשמע, אני חושב שהעתיד, בטח בגלל הדמוגרפיה, די מבין לאן המטוטלת לוקחת אותנו. אני פשוט חושב שהחרדים והציבור היותר אמוני... ו... לא יעשה לחילונים מה שהחילונים מנסים לעשות הפוך. זאת אומרת, החרדים לא ינסו להחזיר בתשובת החילונים, כמו שהחילונים הרבה פעמים מנסים אה, אה, להחזיר בשאלת החרדים. אני מאמין שבסוף אנחנו עם אחד, כולנו יהודים, בין אם אתה חילוני, דתי, חרדי, לא משנה מה. כולנו אחים, אני מאוד מאוד מקווה, מחלוקות תמיד יהיו בינינו, רק שנדע לעשות אותן בדרכי שלום. ישראל. אני מאוד מקווה שזה יהיה כמו שקאפה חומר. רק תזמין ש... אותנו למנגל שאתה עושה. רגע, אני שמעתי ר... שאצלך זה בכלל רגע, כאילו חגגה ש... גדולה. ש... ש... שבאמת ה... הגוש האמוני או הציבור המסורתי שאוהב את ישראל ואוהב את תורת ישראל יגדל ויצמח וזה. אני קצת חושש, אני אגיד לך משהו. מהממשלות שהיו בשנים האחרונות, ובסוף זה, זה לפעמים גם דברים פוליטיים, אז אנחנו ראינו שכל פעם כשיש ממשלה אחת יש ריאקציה לממשלה ההפוכה. אז לממשלה הקודמת זה לקח שנה וחצי, פה כבר תוך שלושה חודשים בגלל שיש להם כמובן שופרות וכלי תקשורת, אני לא נכנס לסיבות איך ולמה, אבל הם קיבלו כזאת אבלה שלדעתי בבחירות הבאות זה כבר יכול להתאזן הפוך. זאת אומרת, אנחנו כן נמצאים במצב דק של משבר שצריך לראות איך צולחים אותו. יהודה. אנחנו בתקופה של הסתר פנים מאוד מאוד גבוהה מהבחינה הזאת של אופטימיות. קשה להיות אופטימי בימים אלה, אנחנו רואים את הקיטוב והשנאה. אני מודה שנים בתקשורת, אני מודה שמעולם לא נתקלתי ב... יש חילופי דעות, אבל הרעל שמתכתב אליו, האמוציות שאנשים מדברים בהם, מדברים בהם, זה משהו שלא ראיתי שנים ארוכות. אגב, כן, אגב, יש לי משהו שאומר... אגב, זה נכון <coughs> באופן רחב, זאת אומרת... כן. או, או שזה רק לנו, שאנחנו לא חיים בקרואת החדשותית כל היום. לא, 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 כל הייתי לא, לא, כל לא. הייתי לא. בטוח כמוך שזה... שמה כי שאת אני שאתה חי אומר... באשליה הזאת. אני, אני, אני חושב אני... שזאת המציאות, אני לא אשליה. אני חשתי שזה, אבל אז התארחתי בכל מיני מקומות, שזה לא, שהשיח יתקיים, וזה השיח היום. זאת אומרת, כל מקום שאתה הולך אליו, זה השיח הראשוני, זאת אומרת, ביקור רופא, ביקור שם, זה, זה. הדבר הראשון שמדברים עליו זה, זה, זה האירוע הזה. אבל, ופה הצד הקצת יותר אופטימי שלי, אני אומר כבר, עברנו צרות ממשיות. לא חרטוטים, סטייל, שני שופטים ברפורמה, שמרנים. עברנו צרות גדולות, עברנו מלחמות, עברנו התנתקות, עברנו אוסלו, עברנו אה, הרבה מאוד דברים שכיתבו אותנו וגרמו לשנאה הזאת. ועברנו, קורונה, בכלל, אתם יודעים, הציבור החרדי והקורונה, היה בכלל הרגשה שיותר לא יהיה ביחד פה לעולם, ועברנו את זה. יש איזושהי אופטימיות שבעזרת השם בעוד שנה, שנתיים נחזור לשגרה. שנה, שנתיים. אה, נו, מה אתה חושב? בחצי שנה הקרובה עוד דנים על הרפורמה. אתה מפחיד אותי. אחר כך חצי שנה אנחנו עוד על הרפורמה, ואז? ואז חצי שנה מנסים להירגע מהרפורמה. שנתיים במקרה טוב. הרב זכאים. בטוח שיהיה טוב. אין לי ספק בדבר. כתוב נצח ישראל לא ישקר. כלומר, בסוף בסוף רוב העם... זה תגיד שכבר עם... טוב. כפי שיהיה כבר טוב יהיה עוד יותר טוב. רוב העם רוצה מדינה יהודית. ברוך השם זה הוכח, ואני חושב שגם הוויכוחים בשולחן השבת או בביקור רופא, שלא נצטרך. בסך הכל הם מחדדים קצת את הקצוות. השוליים יישארו שוליים, אבל המיינסטרים, וזה עם ישראל, העגלה הזו תמשיך ותדהר עד הגאולה. עם ישראל חי. תודה רבה. דרור קפח, ישראל כהן. יהודה שלזינגר, הרב ראובן זכאים. תודה רבה גם uh, לערוץ הידברות, שבמשך כל השנה מתעסק uh, בדברים שחשובים סביב היהדות וקירוב עם ישראל, פחות uh, בפוליטיקה ובמחלוקות, על האכסניה הנפלאה הזאת, ושיהיה לכם המשך יום עצמאות שמח למי שהוא שמח, אני מאמין שלרובכם.